כשאומרים לנו גוש דן, זה מה שאנחנו מדמיינים. הגיע הזמן שתגלו מה עוד מסתתר פה. הריאה הירוקה של גוש דן, או בשמה השני פארק אריאל שרון, מתפרסת על פני 8,000 דונם של טבע ירוק וקסום על האדמה המופלאה שלנו. מקום להתגבש בו כמשפחה, עם חברים, כאומה. נקודת תצפית לנוף עוצר נשימה על כל גוש דן. אגם אקולוגי ייחודי, מיצג אורקולי מרהיב, ואפילו קולינריה משובחת. מבנים היסטוריים שעברו תיעוד ושימור. חדר כנסים, פינות עבודה בטבע, גינת משחקים, אגם צפרות, גינת תבלינים, בריכת חורף, ופוד טראק טרנדי וטעים. אבל יותר מהכל, הפארק הוא הדרך שלנו לחגוג את הטבע הישראלי. הוא נותן אוויר לנשימה, ומשנה את פניה של הסביבה במטרופולין גוש דן. פרויקט לאומי שלא נראה כמותו. ממטרד סביבתי של הר פסולת לפארק ירוק ופורח. פרויקט ניקוז לאומי להרחבת פשט ההצפה של נחל איילון, כתנאי להרחבת התשתית התחבורתית של כל מדינת ישראל. תכנון נופי שיאפשר פעילויות פנאי ונופש ומעבר בין ערים שונות. שטחי חלחול לגשמים. בתי גידול מגוונים המאפשרים קיום למגוון ביולוגי עשיר של חי וצומח מקומיים. נקודות עצירה איכותיות לציפורים יציבות ונודדות במדינה היפה ביותר במסע שלהן. פארק אריאל שרון הוא תבנית נוף מולדתנו. אני מאמין כי הפארק בעל השפעה עצומה על עיצוב דמותם של האנשים בקהילה הסובבת אותו, ובפרט על עיצוב דמותם של אזרחי מדינת ישראל בכלל. כשההון האנושי שלנו עובר לטבע המופלא, זאת ציונות בעיניי. בכל בוקר מגיעים לכאן העובדים והעובדות המסורים שלנו, שדואגים לכל שביל, עץ או פרח עבור הציבור הישראלי. בכל בוקר טובי המוחות חושבים כיצד לקחת את הפארק צעד אחד קדימה, עם פרויקטים חדשים, חדשנות כחול לבן שלא נראתה כמותה. בכל בוקר אני נהנה להגיע לעבודה ולחזות בנוף הזה, שאין שני לו, שמאפשר לי ולכל אחד ואחת מאיתנו לבלות עם היקרים לנו, לנשום את הטבע הישראלי, או פשוט לקחת הפסקה קצרה מהשגרה, אפילו לרגע אחד קטן. אז בזמן שכולנו צריכים הפוגה אמיתית, מזמינים אתכם ליהנות מטבע הכי קרוב לעיר. לנשום אוויר, לאכול ארוחה טובה, להתאהב, להתרגש, להתגבש, להתחבר לטבע, ואפילו לעבוד. פארק אריאל שרון, הריאה הירוקה של גוש דן.